אין לכם מושג כמה זה חשוב להיות זוג שנותן לילדים שקט ושלווה. כי אחד הדברים שיכולים לפגוע מאוד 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 בשלווה של הילד ולגרום לו להיות עצבני, זה שהוא רואה זוג הורים עצבניים. שתדעו לכם, ילד, אולי הילד הכי מסכן בעולם, עם בעיות נפש אדירות ועצומות. ואני קורא לכם רק מקצת הדברים שהילד הזה מגיע לתוצאה הזאת, ממה שתכף נבין ממה. ואם מצינו בנער, כשילדותו עברה עליו, הנער היה פעם ילד, עבר הילדות שלו, אני כבר נער. וכשמצינו בנער הזה שילדותו עברה עליו, מצינו באותו ילד, בנער הזה, מצינו בו כעסים רבים. יש בו כעסים רבים. ותסכולים משונים, יש בו גם מתוסכל. מתוסכל. וילד זה, אומר הרב, דו לכם שילד זה הוא ילד אשר נלחם בעצמו עם עצמו כל ימי חייו. זה ילד שאתה רואה אותו שהוא עצבני ומתעצבן, והוא מתוסכל ופתאום מדוכדך. זה ילד שסובל, כמו שאומר הרב, מעליות וירידות, up and down. ויש לו מין סוג שבחוץ קוראים אותו מניה דיפרסיה. בחוץ קוראים לזה מניה דיפרסיה. זה אדם שעכשיו בדיכאון, ואחרי זה הוא פתאום שמח. ואחרי שהוא שמח, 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 מה שבטוח הוא הולך להיות בדיכאון. זה ככה קוראים לזה בחוץ. אבל לא כך אצלנו. אנחנו לא קוראים לזה מניה דיפרסיה. אלא קוראים לילד הזה שסובל מעליות וירידות. יש לו עליות וירידות. ויכול בוקר אחד לקום ולהיות שמח. ובאותו לילה שמח לישון הולכו וקם עצובו. אומר הרב, מאיפה כל זה? הוא אומר, כל העצבים שיש לו, כל הבלבולים שיש לו, כל העליות וירידות שיש לו, כל מה שיש לו, זה מבית אשר ראה בו הורים כועסים, מקללים, עצבניים, ומנמיכים ומשפילים, ומורידים זה את זה. ילד שגודל לאבא ואמא רבים ומתווכחים, זה ילד מסכן. זה ילד שבלילה ירטיב לך את המיטה עד גיל 19. זה ילד שיצטרך טיפולים נפשיים שהוא גודל. הוא יצטרך שיחות תיקון, אם בכלל יהיה אפשר לתקן אותו, על מה שההורים שלו, הלא אחראים האלה, עשו מולו. אם היית רגע אחד חושב, שבתור אדם בוגר שיוש, לראות אבא ואמא רבים, כמה זה כואב, תחשוב מה ילד, שהוא חסר אונים, חסר כוח בידו, ואינו יכול לו, הוא לא יכול לבוא להפריד, כי הוא יקבל גם סתירה ומכה, והוא גם מפחד, כי יש פה אבא גורילה לעומתו. אתה יודע, אומר הרב, שהחוסר אונים של הילד שבו הוא גודל, הוא גדול יותר מהמשבר שיכול לעבור, כשהוריו רבים כשהם גודלים. למה? אתה גדול, רואה את אבא ואמא טועה, אתה יודע מי טעה, מי לא טעה. אז אתה יודע, וואלה, אתם ככה מתנהגים, וואלה, אני לא בא. וואלה, אתה ככה מתנהג אליה, אז אבא שלך ישתנה, וואלה, הבן שלי הגדול ככה אומר לי, אתה מבין? שילד קטן הוא חסר אונים. אין לו דעה, הוא לא יכול להפריד. הוא לא יודע מי באמת טועה, הוא לא יודע באמת מי השם. אז מתחיל להיות לו שנאה, למה הבאתם אותי לעולם הזה? מה עשיתם לי שאני השם, למה אתם רבים? אומר הרב, ורוב הפעמים הילד מגיע לנחיתות כזו שבשאול תחתיות נמצא נפשו, שבטוח הוא כי הוא הסיבה לכך שהוריו מתקוטטים ביניהם. ילד שההורים שלו רבים, הוא בנפש שלו חושב, כנראה זה בגללי, משהו קשור בי, עשיתי משהו לא בסדר. וילד זה גודל ברגישות רבה ורגשי נחיתות ברמה שקשה יהיה לתקנם בעתידו אשר יגדל ויהיה כבר נער. כי ילד שגודל להורים רבים, להורים מתווכחים, להורים שרבים כמעט בידיים, זה הילד הכי מסכן בחיים שלו. תעשו הכל. אני מבקש מכולכם, תעשו הכל בחיים. לא משנה לאן הגעתם. רוצים לריב? לא ליד הילדים. רוצים להתווכח? לא ליד הילדים.
יש לי ילד בן 12 וחצי, לפני בר מצווה. אומר לי, מי ייתן ואני לא יגיע לבר מצווה שלי. ילד בן 12 וחצי. אומר לי, אני מה זה רוצה, לא רוצה בר מצווה. אני אומר לו, למה? הוא אומר, גם שם ההורים שלי יריבו. ילד מסורתי, דתי. אומר לי, הרב, אתה מדבר, דיברת פה על שבת? אני שונא את השבת, הרב. אני רוצה שהשבת תישרף, אני לא רוצה שבת, הרב. לא רוצה שבת, הרב. אני אומר לו, למה? הוא אומר, כל יום, כל שבת, כל פעם שהשבת מגיעה, אני יודע שההורים שלי הולכים לריב. תבין מה עשו להורים לשבת. ההורים שלו שמו לו בשביל שבת, זה גיהנום. והתורה קוראת לשבת מהם גן עדן. תבין כמה ההורים אשמים בסריטה של הילדים. אין לכם יום אחר לריב. על מה אתה רב, יא משוגע? על מה את רב, יא משוגעת? וואלה, את רואה אותו עכשיו פסיכופת עלה לו, מה את עונה לו? טוב, אם את לא מסוגלת ולא מסוגלת, טוב, לפחות תחשבי על הילדים, למה את עונה לו? אתה יודע מה זה ילד גודל שאבא ואמא רבים? ויש החושבים והטוענים במוחם שאם קטן הוא הילד, אינו מבין מאומה. אם הוא קטן, הוא לא מבין. אומר הרב, אך תדע שדווקא בעודו קטן כעץ, מבינו ונפשו מבינה, ובתוך התת מודע שלו תמיד יהיה שאבא ואמא שלו זה זוג שעושה לו גיהנום בבית שלו. ילד לא צריך לשמוע ריבים, ילד לא צריך לראות את ההורים רבים. כל ילד שתיקח אותו יש לו משאלת לב אחת, כך אומר הרב, לראות את ההורים שלו שמחים, מדברים ומסתדרים, דואגים זה לזה, אוהבים זה את זה, וכך ודאי שיצא אותו הילד לחיים טובים.